אני רוצה לעבור איתכם מה זה פורים. מה יש בפורים שהוא כל כך קדוש? נתניה, מה יש לנו בפורים? מי יכול להגיד לי מה יש בפורים? שמתם לב כל המצוות בפורים באיזה אות מתחילים, אורי? מם. אה? כמגילה. אה? איך שאתה מסיים ערבית, מה אתה עושה מצווה ראשונה של פורים? מקרא מגילה. מם. מה אחר כך אתה עושה בבוקר שאתה מתעורר? ישר אתה עושה מתנות לאביונים. תראו ארי הקדוש, איך שיוצא מבית ישר מסיים תפילה, ישר מתנות לאביונים. למה שילכו יקנו אוכל לעצמם לסעודה של פורים, למשתה? סיימת מתנות לאביונים, מה הבא? משלוח מנות. מם עוד פעם, אחרי משלוח מנות מה עושה? משתה. אחרי המשתה מה הוא דואג שיהיה לו? מחצית השקל. אחרי מחצית השקל, דואג להיות סבבה למנחה. כל פורים מם, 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 הכל מם. מישהו פעם אמר לי, רבנו פורים, הגיע הזמן, לא עוד מם, אמרתי לו מה? מתגרש. איזה זה טמבל זה. לא, בסדר. קום להגיד לי מתחזק, אני מתגרש, זה גם הם רבנו, רגע רבנו, בסדר, זה אחרי הקורונה שהוא שדע. רבותיי, נהיה לי חם נתניה איתכם. מה, מה, הבנו שהכל מהם? אבל אתם חושבים שהבנו את כל העניין של מגילה וכל זה? הבנו? לא. לא, לא הבנו. בוא נחזור רגע למם הראשונה. מה יש במגילת אסתר? מה יש במקרא מגילה? מה יש שם? שורש מהמקום שנחצבה מגילת אסתר, המקום שממנו חצובה המגילה, הוא מקום גבוה יותר משורש השורשים שממנו נחצבה ספר התורה. שהקדוש ברוך הוא הוריד ספר תורה לעם ישראל, זה דבר גדול? זה דבר גבוה? אומר הקדוש ברוך הוא, יש דבר יותר גבוה. שהורדתי לעולם את מגילת אסתר, היא נחצבה ממקום גבוה יותר מאיפה שנחצבה התורה. למה? כי תורה נתתי לכם, כפיתי עליכם הר כגיגית. את המגילה, את המגילה, אתם נתתם לי במתנה, לכן זה יותר גבוה מהתורה. אני כפיתי עליכם תורה. אתם נתתם לי מתנה מגילה, לכן מגילה יותר גבוהה מספר תורה. אומרת הגמרא, מבטלים תלמוד תורה למקרא מגילה. אני בשפה שנבין. אתה בא לשיעור תורה? כן, ברור. מתי? שמונה, שמונה קריאת מגילה. אין שיעור תורה, מבוטל, מבטלים. מה מבטלים? שיעור תורה? כן, למה? מקרא מגילה. מקרא מגילה, שיעור תורה? מקרא מגילה יותר גבוה משיעור תורה. מקרא מגילה, מבטל תלמוד תורה. עד כדי כך זה גבוה. מה כתוב לך בתורה? כל בוקר מה קוראים? תלמוד תורה כנגד? אומר לך התורה עצמה שכתבה את זה, מקרא מגילה לפני תלמוד תורה. כמה גבוה המגילה. מה יש במגילה? מי יכול להגיד לי? מה יש במגילה? אחים שלי, נתניה. איך מתחילה המגילה? איך מתחילה המגילה? ויהי בימי אחשוורוש, המלך מודו והכוש. מה זה אחשוורוש צדיק שלי? אתה מהרצליה, אתה צדיק, אתה תאמין לי. איזה צדיק אתה, אתה לא מפספס שיעור תורה באזור שלך. איזה צדיק אתה. רבותיי, ויהי בימי אחשוורוש, תבינו, כל הדמויות של מגילת אסתר זה, תבינו, קחו את כל התורה. אור עקיבא, צמצמו את כל התורה. כל התורה, חמישה חומשי, כל התורה. הכל במגילה, שימו לב, אחשוורוש מי הוא? ויהי בימי אחשוורוש, מי זה אחשוורוש? אח של הראש. מי זה אחשוורוש? גאוותן. רוצה להיות תמיד ראש. תמיד רוצה להיות ראש. אחש וראש. תמיד אומר לך, אם אני לא ראשון, אני לא, עזב אותי, אני ראשון, אני... מי זה אחשוורוש? גאוותן. מי זה אמן? שונא תורה וישראל. הגמד הזה, שהוא, מזרע, הוא הקליפת המלאק. הוא הכניס את עם ישראל לעצבות. זה המן. מי זאת אסתר? שיא הצניעות. ההסתרה. 75 שנה מוסתרת בבית מרדכי. מי זאת אסתר? לא פגמה לעולם בכיבוד הורים. מי זאת אסתר? קדושה וטהורה.
מי זאת אסתר? אחת שעשתה תעניות ותשובה. כל התורה נמצאת במגילה. מי זה מרדכי? מוסר נפש של העם היהודי. מי זה מרדכי? מרדכי זה מיחידים של סגולה שיש בתורה. קח את כל התורה, תמצמצם את כל האבות, כל האימהות, כל הרשעים, כל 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 כל, הכל יש במגילה. הכל במגילה. צניעות אמותינו, אסתר. גאוותנים, יורבעם וזה, הנה המן, אחשוורוש. שונא תורה, בלעם וזה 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 וזה, הנה אחשוורוש, הנה המן. האבות הקדושים שמסרו נפש, הנה מרדכי. כל התורה מצומצמת במגילה אחת. כשאתה קורא מגילה, כל התורה בפנים. לכן היא יותר גבוהה מספר תורה. מה יש במגילה? כל המגילה הזאת זה תשובה. זה אנחנו מתאחדים. אנחנו עושים שלום. אנחנו נהיים אוהבים את אלוקים. אנחנו לא משתחווים. לא מפחדים. רק ממי שאמר והיה עולם בורא עולמים. זה מגילה. כל המגילה זה מה שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת לקבל על עצמו להיות, או חס ושלום לא להיות. מישהו פה רוצה להיות אחשוורוש? לא. מישהו פה רוצה להיות אמן? לא. יש פה מישהו לא רוצה לזכר בתור מרדכי? ברור שכן. את מי זוכרים? את הצדיקים? או את הרשעים הגמורים, לא זוכרים באמצע. המגילה שכותבת כל מילה וכל אות יש לה משמעות. אין סתם להכניס שם אות-אות, אין אות-אות, אין סתם אות. רבותיי, אנחנו הבנו מה זה מגילה? הבנו מה המשמעות של מגילת אסתר? הבנו אותה? הבנו אותה? יודעים אותה. אני יש לי שאלה לפני שממשיך הלאה. מה הדבר החשוב ביותר במגילה שכולנו פה צריכים לדעת? בזמן קריאת המגילה. הרי גם נשים וגם גברים חייבים במגילה. אסור לפספס אות אחת, אסור לפספס שום אות. אבל מה העיקרה של המגילה? מי יכול להגיד לי? ברק אהוב שלי. השמיעה. הרבה שמו. לא השתנו מה. כמה אנשים שומעים את המגילה וזה לא מזיז להם כלום? הקשבה. מה העיקר במגילה? התבוננות. מה העיקר במגילה? מה העיקרה של המגילה? מה המגילה רוצה להבהיר לי שאני אלמד צדיק? מה אני רוצה לדעת במגילה? מה? אני קורא עכשיו את המגילה, ערב, בוקר. אני קורא פעמיים מגילה. מה המגילה רוצה להבהיר לי? תבינו, זה. אתה נרדם עם קריאת המגילה, ואתה מתעורר לקריאת המגילה. ברק, מה המגילה הזאת רוצה להגיד לי? אמונה. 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 חושך ואור. חושך ואור. על הנס שהיה. על הנס שהיה. הסתכלות. איזה תשובות יפות. אם זה המבחן האמריקאי, כל התשובות נכונות. מה? יוסי דחבה, איפה יוסי אהוב שלי שם דחבה? איפה יוסי? מה העיקרה של המגילה? קראתי את המגילה, שמעתי אותה, לא פספסתי אותה, הבנתי מסירות נפש, הבנתי תשובה, הבנתי סיגופים, הבנתי תעניות, הבנתי אחדות, הבנתי ביחד, הבנתי שלום, הבנתי, הכל הבנתי. מה העיקרה של המגילה? הכל טוב, מה עוד? שמחה. כל עניין המגילה, אומר החתם סופר, כל עניין קריאת המגילה זה לשמוח במגילה. לדעת, אבא, כפרה עליך, יש אותך. אתה לא פרייר, פפוש. אבא, אתה, וואלה, אתה מלך מלכי המלכים, אתה אבא, אין כמוך. למה מי שיוצא עליך בסוף אוכל אותה. מי שכופר בך בסוף בולע אותה. אבל מי שאיתך, גם אם הוא נראה כאילו, מסכן, והוא אשם, בסוף אתה מגדיל את שמו לעולם ועד. אבא, במגילה הזאת אני מבין. יזכרו את ליברמן. יזכרו את כל השונאי תורה. יזכרו אותם. אבל יזכרו אותם לדיראון עולם. אבל יהיו כאלה שלא יספרו אותם. יאכלו חרובים ומים 13 שנה במערה. ייעלמו, לא יראו אותם. אבל כל יום אלפי מניינים יהיו אצלם. רבי שמעון בר יוחאי.
אנשים שלא היו כמעט, היו כלום בחיים. לא בילויים, לא הנאות, לא כלום. עבדו את השם. אומרת המגילה, תזכור. יזכרו אותם ויזכרו אותם. רק איפה שתראה שהולכים אחריהם, תזכור מי הם אלה שעבדו את בורא העולם. מישהו פה הולך להתפלל אצל גולדה מאיר? אתה גמר את התיקון אצל גולדה מאיר, צדיק מהרצליה? לא. אתה לא עולה על ההר הזה מול התחנת דלק של פז, איפה שיש את התמונה של הרצל, אתה לא עושה קריאת שמע, לא. מה אתה אומר? בהרצליה שאתה עובר לכיוון מצפון לדרום, יש לך מול הזה, אה? מול האזור תעשייה של הרצליה. צומת הסירה גבר עליך, אתה נראה לי בקיא בכל מה שקשור ליחטות ושחטות, אבל בסדר. צומת הסירה, איזה, אני מכיר צומת סגולה, אבל צומת זה בסדר. זה אחראי על כל הווייז בארץ ישראל, זה גוגל מאפס. לא, לא, תענו לי, תענו לי. שאתה רוצה ללכת לקבל ישועה מקברי צדיקים, לאן אתה נוסע? שדה בוקר? או שאתה נוסע לבנימין בן יעקב? מי זה בן גור גור? היו לו שתי פאות? מלבד הזה לא היה לו כלום, וזה גם לא פאות, זה פשוט היה לו כוח להסתפר. גם להרצל היה זקן, מישהו מתפלל בהר הרצל? אתה גמרת תיקון הכללי בהר הרצל כפרה עליך, לא נראה לי, אה? אור עקיבא אתה שם, אתה... עשית שם סעודת ראש חודש כפרה, לא? אצל רבי עקיבא, כן? זה המגילה. שמח בזה שאתה יהודי. שמח בזה שחזרת בתשובה. תשמח! שמח! תן מכות ברגליים, תשמח!